עכשיו אני רוצה, אני דיברתי על זה פה כשאתה לא היית לפני כמה ימים. יש שני סוגי פשיעה. יש פשיעה מאורגנת שהמדינה מטפלת בה, ויש פשיעה חברתית, אלימות חברתית שאנחנו נושאים באחריות. רצח נשים זה חלק מהאלימות החברתית שחייבים תמיד לדבר עליה. והיא ראויה, לא מנטליות. כאשר אומרים מנטליות על הערבים, הוא רוצה לומר, הערבים הם אלימים. לא, אני רוצה להגיד את מה שאני אומר. המספרים האלה שקיימים היום לא היו ב-2018. לא היו בין 1980 לבין 2000. רק 20 ערבים נרצחו. אחמד, תשמע. וזה הזמן להגיד שהרצח של שרית הוא נורא וראוי לכל הוקעה. אוקיי, יפה מאוד. אבל זה הזמן גם להגיד, רגע, אני רוצה... אבל כשאתם אומרים את הדבר הזה, אתם משחררים את מדינת ישראל מאחריות. בדיוק. מדינה שמפקירה אזרחים ישראלים לשני ארגוני טרור. אם שני ארגוני הטרור האלה היו הורגים בחודש האחרון יהודים, ראש הממשלה היה מטפל בזה עם כל כבוד לגלי בהרב, וזה היה נגמר. השב"כ יודע לטפל בזה ולגמור את זה. אפשר להוריד את כולם למעצר ולסיים את האירוע. שיש 100% פענוח של רצח נשים יהודיות, וכמעט חצי רצח נשים ערביות. אני אגיד לך משהו. איך? אני אתן לך תשובה על זה. אם זה בתוך המשפחה, אף אחד לא מדבר. בדיוק. אבל זה יותר קל לפתור. אבל סליחה. זה יותר קל לפתור. לא, לא, לא. זה יותר קל. אני בעד ענישה. אל תעשה להם הנחה. אתה עושה הנחה לאנשים השפלים שמעזים לרצוח נשים חלשות. אני אומרת לך. אבל אני בעד ענישה. אני אומר שמשפחה מחכה ואין שיתוף פעולה. אני שומעת מאנשים. אני שמעתי מאישה בדואית, עדות מצמררת. הם מחפים על זה והם לא מסגירים. אגב, איילה, כדי שהדברים יהיו עובדתיים, יש ירידה במספר אנשים. אבל כשמערבבים, רגע, בואו נערב. כשמערבבים את המספרים בתוך המאה האלה, צריך להפריד. אל תחזרו על אותם דברים. לא, אבל זה לא אותם דברים. היא לא קשורה. מה היא קשורה? בגלל שהיא ערבייה? את סופרת נרצחים יהודים שיש מקרים כאלה? למה נרצחו בחברה האלה? ארגוני הטרור האלה זה בנפרד, זה לא קשור. זה מה שאמרתי. לכן אמרתי לעצור את הדיון הזה. אבל מקצר אני רוצה לשאול. אני רוצה לשאול את חבר הכנסת אחמד טיבי, אם אתה לא מכה על חטא, אתה וכל החברי הכנסת הערבים, שעסקתם וקידשתם שנים את הנושא הלאומני, הלאומי הפלסטיני, והזנחתם את התושבים שלכם, גרמתם למצב שגידלתם פרא, את חברת סטארט-אפ הגדולה ביותר לפשיעה בישראל, שצמחה מהמגזר הערבי, שמאיימת גם על המגזר היהודי, איפה החלק שלכם בכל זה? אם יש שקר, של במה עסקתם, זה השקר שכבר התנפץ. אתה בדילי. היה צפוי לי. למה אתה בדילי? אוקיי. כי תסתכל על הנתונים בכנסת, אתה תראה שהח"כים הערבים הם הטובים ביותר, הפרלמנטרים. באיזה נושאים? חברתי וכלכלי. אחד מהם יושב מולך. אני הייתה, רק לפני שבועיים פרסמו את הנתונים ודורקתי ראשון באופוזיציה. כך גם חבריי. האמירה הזאת היא, אני לא רוצה להתייחס אליך. היא מוטעית. היא בכוונה, 20% מהטיפול שלנו הוא בנושאים שקשורים בסכסוך, 80% לפחות. הם בנושא חברתי, כלכלי, ואנחנו כן צריכים לטפל בנושאים שקשורים בזהות. אני לא מתנצל על זה. קצר, ממש, בלי שאלות. יש לנו את התיעוד של הרצח אתמול בקלנסווה. אם אנחנו נוכל לראות אותו עוד רגע. בוא נבקש מהבמאי להראות לנו. אנחנו נראה שם את התיעוד הזה אתמול מהרצח בקלנסווה, הנה. אור יום, זה קצת אחרי 8 בערב, אבל עדיין אור יום, יוצר האולפנים, כביש ראשי בקלנסווה, מכוניות, עוברים ושבים, לא עושים כלום. חבר הכנסת טיבי, אם במקרה היית נתקל בסיטואציה כזאת, עובר עם הרכב ליד, האם מצד אחד היית חושש ובורח מהמקום, כי זה מה שקורה למרבית האנשים, או כמו שאנחנו רואים בתמונה, אנשים שם רגילים לראות את הנשק הזה שלוף בחוץ, לוקח לו לפחות חצי דקה. את מכירה אזרח יהודי שהיה נותן עדות על ארגון פשיעה והיה נשאר חי? לא, התשובה היא לא. אולי לא היה נשאר חי, אולי לא מה... אנשים טבעם לחשוש מארגונים רצחניים. וכבר היו מקרים שאנשים נתנו עדות וכבר הם לא איתנו. הם אינם. זה ברור. סלימן, גם המשטרה והפרקליטות פוחדים מהם. שרפו בית של שוטר לפני שבועיים. תודה, תודה. מדליפים לארגוני פשיעה וזה לא נחקר. פה זה נחשף, אצלה. סולימן מסווד, אתה מצטרף אלינו, שלום לך. גם ראש הממשלה פותח עם זה את ישיבת הממשלה. נכון. על
גיוס השבק לאירועים האלה, כבר שאנחנו שומעים שהיועצת והפרקליט מתנגדים לגיוס השבק לאירוע הזה. ליתר דיוק, הם אומרים היום בישיבה אצל ראש הממשלה, ישיבה שסיימה לפני זמן קצר, שאפשר לשלב את השבק כבר במסגרת החוק הקיים כרגע, ויש להם סייגים כאלה ואחרים. אגב, להבנתי, הם לא רק היחידים, הם לא רק אלה היחידים שמסייגים מהאירוע הזה, אבל נדבר קצת על הישיבה. מי עוד מתנגד? מעניין. להבנתי, גם השבק לא כל כך אוהב להיכנס אל האירוע ורוצה להיות מאוד מוגבל. ובואי נדבר על הישיבה הזאת, איילה, מאוד מעניינת, כי לפני זמן קצר היא מסתיימת, ושימי לב מי היו שם. ראש הממשלה, השר לביטחון לאומי, ראש השבק, המפכ"ל, היועצת המשפטית לממשלה, ראש המל"ל, נציגים ממשרד המשפטים. באמת הצמרת של הצמרת שעוסקת בשאלה כרגע, אם לשלב את השבק ואיך לשלב אותו. תראי, עכשיו, בחוק השבק, חוק מאוד מוגדר, איילה, אפשר כבר לשלב את השבק, אפשר פשוט כן, ללכת... כן, יש דברים שמשלבים בהם, ברור. נכון, אפשר כן, ללכת... כן, אבל צריך יותר, צריך יותר, רבות... נכון, סלמן. וזה... החוק, זה, החוק על... צריך יותר. על, על, זה, על זה בדיוק, על זה בדיוק התמקדה הישיבה הזאת, כי לפי חוק השבק אפשר כבר להרחיב את סמכויותיו אם ועדת המשנה למודיעין יכולה לתת לו, אבל בכל מקרה לפני זמן קצר מסתיימת הישיבה. את העמדה של ראש הממשלה שמענו, את העמדה של, של שר המשפטים אנחנו יודעים, הוא גם מצדד בראש הממשלה ותומך בו, אבל כולם גם יודעים את מגבלות הכוח, ואם מכניסים את השבק זה צריך לקרות בצורה מאוד מוגדרת, ברור. ולא לתת להם את כל האפשרויות שהם עושים בפשע לאומני. תודה רבה לך סולימן. לדאבוננו שניתה פה פוליטיזציה כזאת מכוערת וסילוף כזה גדול של האמת, בגלל שזה מאבק פוליטי, שזה מסרס גם את היכולת לטפל באירוע הזה. על רקע הרצח של שרית אחמד בשל נטייתה המינית, צף מחדש הוויכוח איזו ממשלה מגשיכה את ליבה לקהילת הלהט"ב. הנה לדוגמה, הוויכוח שהיה לאחרונה בכנסת בין היושב ראש הגאה אמיר אוחנה לבין חברת הכנסת נעמה לזימי מהעבודה. כמה חוקים העבירה הקואליציה הקודמת שהיית חברה בה בנושא הלהט"בי? אני אגיד לך, בשנה ש... אני מבטיח לך שמספר החוקים שהקואליציה הזו תעביר לא תפחת. אני אגיד לך מה ההבדל בין ווליטה לאבי מעוז. ווליטה לא עצר אף מגמה פה להט"בי בכנסת הקודמת. האם לזימי צודקת? על פי מה שאומר מי שהיה שר הבריאות בממשלת בנט לפיד, חבר בעצמו בקהילה הגאה, לזימי טועה. ובנושאים שקשורים קרובים לנו, נושאים ליברליים, זכויות נשים, להט"בים, יש לנו איתם עימות. אם הם היו מסכימים בקואליציה הזאת, היינו יכולים גם להעביר לא מעט דברים. הם, למשל, ענייני זכויות להט"ב, רע"מ היא מפלגה דתית והיא מתנגדת. שלא לדבר, מנסור עבאס, מהמפלגה של ווליטה, שמתגאה בערבית, שהוא מדבר בערבית, בעצירת החקיקה המטיבה לקהילה הלהט"בית. تذكر انت قبل ايام عندما خرج وزير الصحه اللي هو يعتبر احد افراد هذه المجموعه واعترف انه وجود القائم العربي الموحد منعت الكثير من القرارات والسياسات والقوانين في اتجاه في هذا الاتجاه المرفوض علينا تماما هذا بات واضحا כמובן את האימות ואת תוצאותיו מצאנו אצל גיא זוהר במהצד השני. אתם מבינים את הפוליטיזציה של הסיקור אפילו של הדברים האלה? את הצביעות, האלה? את הצביעות, זה לא פוליטיזציה. הכל היום הוא מהמקום שאת יושבת בו. זה לא, שלזימי עושה את זה ולא מודעת לעובדות. לא. אבל שהתקשורת עושה את זה. היא מודעת והיא עושה את זה, והתקשורת מודעת לזה ומשקיטה את זה, כי זה לא משרת שום דבר. אותה משקולת שאבי מעוז מטיל על קידום זכויות של להט"בים. צריך להוקיע אותו. וצריך להוקיע את זה, הטיל הרם, אותו דבר. הממשלה הקודמת נבטה בתוך שדה המוקשים, הממשלה הזאת מנווט בתוך שדה המוקשים, גם הממשלה הזאת נותנת תקציבים, גם הממשלה הזאת ממנה את אמיר אוחנה לסמל שלטון, ממלא מקום הנשיא, יושב ראש הכנסת, ומציגה אותו בכל אירוע כהוא ובעלו. אבל... פה אנחנו חיים. אבל אני אגיד כזה דבר, שאתה רואה את מה שקרה, את הרצח הנוראי הזה של הנערה, אתה אומר, בוא נגיד, הרי צריך, הדבר הראשון שהיית מצפה זה לעשות הסברה במגזר הערבי. אתה רואה ראש עיר במגזר הערבי, שבמוסדות החינוך שלו,
עושה הסברה להכלה של הקהילה הלהט"בית? תגידו לי אתם.